זה קורה, הנשנוש אותך מגרה, רגשות אשם אותך מבלים, היי, יש עוד בחורה בפנים. שימי סוף לא לנשנוש, לך בכלל זה לא דרוש, בשבילך יש פתרון, זה כתוב גם בעיתון. בא לך משהו לחטוף, יאללה חבר'ה, תנו בטוב. אל תעשי כזאת שטות, אתה בכלל פה בטעות, יש כאן דוב קצת מגושם, בגלל זה יבוא משם. סיבים תזונתיים בו יש, מה שצריך זה לבקש, נעלים את הרעב, עושים סוף לנשנושים עכשיו. סיבי סוף לא לנשנוש, לך בכלל זה לא דרוש, סיבי סוף לא לנשנוש, לך בכלל זה לא דרוש, סיבי סוף לא לנשנוש, לך בכלל זה לא דרוש, סיבי סוף לא לנשנוש, סיבי סוף לא לנשנוש. שובל ונירית, מה קרה?